בליל הסדר כולנו מסובים ומספרים מאב לבן שעבדים היינו ואתה בני חורין. הגיע הזמן להסביר מה פירוש בני חורין. שלום לכם, נכריז מיד בתחילה שחורין מילה מאותו שורש כמו המילה חירות, כמו המילה שחרור. השורש הוא למעשה חטא רש רש. כפי שמהשורש כפל מוסיפים שין בתחילה ואומרים שכפל, ככה מהשורש חרר מוסיפים שין בתחילה ואומרים שחרר. ושמו של המצב, מהמילה עבד מוסיפים בסוף ואבטף ואומרים עבדות, וכך מהשורש חרר מוסיפים ואבטף ואומרים חירות. אם יש בני עבדים, סימן שיש עבדים, נכון? אם יש בני חורין, סימן שיש חורין, נכון? נכון. יש בתנך אנשים שהתואר שלהם הוא חורין במם בסוף. נחמיה מגיע ארצה כדי לבנות את בית המקדש השני. הוא עורך בלילה סיור מוקדם חשאי לאורך החומה השרופה והפרוצה של ירושלים, ומסתיר את הדבר. כדברי ספר נחמיה, פרק ב', ולכהנים ולחורים ולסגנים וליתר עושי המלאכה לא הנגדתי. אחר כך הוא מדווח שהוא התווכח עם כל חורי יהודה. ובכן, מי הם חורי יהודה? האצלים, אלה שאינם עבדים, האנשים החופשיים. אם אנחנו עתה בני חורין, רוצה לומר איננו בני עבדים, אלא בניהם של אנשים משוחרים. ומדוע בני חורין בנון, אם בתנך המונח הוא חורים במם? אבשלום קור ביקש את השתתפותנו בתוכנית הזו בשביל להגיד שאנחנו עלינו מדרום אמריקה. זה פפה פיינברג, הגרפיקאי האהוב של תוכניתנו, שעלה מדרון אמריקה. תופעת דיבור שיש לה ניצנים בימי התנ"ך, התרחבה מאוד בסוף ימי בית המקדש השני, גם אחר כך בתקופת המשנה. בדיבורם של אבותינו בטלה הבחנה בין מם לנון בסוף מילה. למשל, בין ירושלים לתל אביב, ידוע היישוב שעלבים, ממש מעל עמק הילון. היישוב הזה נזכר בתנ"ך פעמיים, פעם במם סופית, פעם בנון סופית. דוגמה ידועה יותר, החתונה המתוארת ביותר בתנ"ך, נישואי רות ובועז בשער העיר בית לחם. ויאמרו כל העם אשר בשער והזקנים עדים, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. מה זה אשר בנו שתיהם? אין דבר כזה בדקדוק, או שניהם או שתיהן. אבל עובדה, במגילת רות כתוב שתיהם, והרי זה על רחל ולאה, ראוי היה לומר שתיהן. הרי לנו עוד הופעה של התופעה, ביטול ההבחנה בין מם לנון בסוף מילים בדיבורם של יהודים. התופעה שניצניה כאמור בימי התנ"ך התרחבה מאוד בתקופת המשנה, עוד בזמן שישבנו על אדמתנו, ימי בית המקדש השני. על כן בכתבי יד טובים של המשנה אנחנו מוצאים שבמקום המילים שלום אדם מפורסם כתוב שלון בנון, אדן בנון, מפורסן בנון. אילו ההגדה של פסח נכתבה בלשון התנ"ך, היו כותבים בה שאנחנו בני חורים באמן סופית, כמו בספר נחמיה, כמו בספר מלכים א', כמו במגילת קהלת. אבל ההגדה כתובה כדרך הדיבור של ימי חז"ל, לכן כתוב בה שאנחנו בני חורין, שאנחנו יושבים ואנחנו מסובין. אבל העיקר, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח.